של מרקוס סוער בו, הוא יורד לחוף, יורד לחוף, מביט למרחק, כי אמו שלו שם במרחקים, והלב הוא רוצה אל אמא, גם בלב סודות, מי יגיד לו, מי ידע, הסוד שבלב. הלאה אל המרחק אימא, שם במרחק עוד מצפה לו דרך ארוכה, אל המקום בו אימא מחכה, מעבר הר וים הלב מושך לשם, רוצה לעוף אל אימא למרחק. אתה רואה? כתוב פה מקינז, למה אתה לא נכנס? למה אתה מחכה? ייכנס. מה קרה לך פתאום? סוף סוף הגענו. בוא ניכנס מהשער האחורי. למה? איזה ילד מצחיק. יש שם מישהו. אני חושב שזה אדון מקינז. אולי זה לא הוא? יכול להיות שזה אחד העובדים שלו. הכי פשוט זה לשאול. סליחה, אדוני, נמצאת כאן גברת אנה רוסי. אתה מכיר אותה? אנה? רוסי? זה לא ביתו של מר מקינז? אנה, רוסי. אני בטוח ששמעתי את השם הזה. סליחה, אדוני. אני מחפשת אנה רוסי שעובדת אצל משפחת מקינז. רגע, היא עובדת אצל רמון. זהו. מה? לא, אני בטוח שאנה רוסי עובדת אצל אדון מקינז. זה נכון, אתה צודק, אנה עובדת אצל רמון. אני נזכר עכשיו. כן, ילד, אתה מתכוון בוודאי לרמון מקינז. אני הוא ויקטור מקינז. רמון הוא בן דודי. מה? אל תתרגש, זו טעות שמתרחשת לעתים קרובות. אני כבר רגיל לזה שמחליפים בינינו. אני ארכיטקט והוא מהנדס חקלאי. מה? זאת אומרת שהיא איננה כאן? אתה מתכוון לאנה? כן. הוא עשה את כל הדרך מאיטליה כדי למצוא את אמא שלו. מאיטליה? תרזה, בואי הנה. את מוכנה להביא לי מים בבקשה? מיד, אדוני. אני ארשום לך את כתובתו, ואני מקווה שתמצא שם את אמך. בבקשה, ילד. זו כתובת המשרד של רמון מקינז. רחוב סן פטרו מספר 98, תוקומן. אדון מקינז נמצא שם? לפני חודש בערך הוא עבר לתוקומן, כדי להקים בית חרושת חדש לסוכר. תוקומן? איפה זה? האם זה רחוק? אני חושב שזה בצפון הארץ. מה? זה לא כל כך רחוק, בסך הכל נסיעה של יום אחד ברכבת. כשתגיע לשם, לך למשרד של רמון מקינז, והוא יגיד לך איפה אמך נמצאת. שמעתי שהם מרוצים מאוד מעבודתה של אמך. היא אישה טובה וחרוצה, והם שמחו שהיא הסכימה לעזוב את בואנוס איירס יחד איתה. מה שלום אמא? היא בריאה? אני בטוח. היא תטפל עליך בנשיקות ובחיבוקים. זאת תהיה הפתעה בשבילה, לראות את בנה הקטן אחרי זמן רב כל כך. איך תגיע לשם, מרקו? כרטיס נסיעה ברכבת עולה הרבה כסף. אין לך בכלל כסף? זאת לא בושה. היית צריך לומר לי מיד. קח את הכסף, זה יספיק לך לכרטיס נסיעה ברכבת. אבל... זה בסדר, כשתגיע לשם, תגיד לרמון או לאמך, והם יחזירו לי בהזדמנות.
מרקו! תודה רבה, אדון מקינס. כשתראה את רמון, תגיד לו שהמצאתי כמה מהלכים חדשים בשח. הגיע הזמן שנשחק משחק ביחד. אני בטוח שהפעם אני אנצח אותו בקלות. כן, אני אגיד לו, אדון מקינס. להתראות, אדון מקינס! להתראות! להתראות, להתראות! להתראות! אני כל כך שמח, מרקו. הייתי מודאג שראיתי שזה לא אדון מקינס שאתה מחפש. גם אני. אתה יכול לנסוע מחר בבוקר. מה? לתוקומן, אבל קודם נעשה לך מסיבת פרידה, ננגן ונשיר כל הלילה. יופי. אתה שומע? הסתכל, רכבת. זו רכבת מסע. נסעת בחזות? מה? ברכבת מסע, אני נסעתי. איך? זה לא לנוסעים. התגנבתי פנימה. זו הייתה הרפתקה נהדרת. אמנם בגבול גילו אותי ושלחו אותי הביתה אחרי שהרביצו לי, אבל זה היה כדאי. גם אני התגנבתי כשרציתי לעזוב את גנוע. נכון, קופיפו? באמת? מה אתה אומר? התגנבתי לאונייה, אבל גילו אותי. פבלו מגיע. פבלו, איפה התעכבת כל כך הרבה זמן? חואנה חולה מאוד. יש לה חום גבוה ומצבה לא טוב. חואנה, אחזירו בבקשה את החמור לשכן. פבלו. מה קרה, סבא? היא חולה, מצבה רע מאוד. חואנה, חואנה. חואנה! קר לי נורא, פבלו! סגרו את הדלת בבקשה! הכל בגלל ההצטננות שלך. אני אשם, כי לא השגחתי עלייך שתשכבי במיטה. חשבתי שכבר עברת. היא יצאה החוצה בגשם השוטף, ונרטבה לגמרי, ולא היו לה בגדים יבשים. מה נעשה? מה נעשה? הזמינו רופא! יש רופא בסביבה? ענה לי, פבלו. נתת לה את התרופה, סבא? היא לקחה את התרופה שסבתא הכינה בשבילה. ומה עם השיקוי המיוחד שאתה עושה תמיד? זה לא יעזור. ההצטננות חדרה עמוק לתוך הריאות. מה? אז נשב כך ולא נעשה כלום? היא... צריך לקרוא לרופא. סלח לי, פבלו. סלחי לי, חואנה. חבלי, חואנה! פבלו! חואנה! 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 אלוהים, עזור לי. רחם עליה, רפא את הילדה המסכנה. רחם על הילדה המסכנה. חואנה. פבלו, איפה הרופא? אני ארוץ להביא אותו. עזוב אותי! אבל... אלוהים, רחם עליה, רפא את הילדה המסכנה. הילדה המסכנה, עזור להם. זו עלולה להיות דלקת ריאות, פבלו. הפנים שלה אדומים נורא ויש לה חום גבוה. אבא שלי היה מודאג כשהיו מביאים למרפאה ילדים במצב כזה. אם לא תזמין מיד רופא, זה עלול להיות מאוחר. שתוק, מרקו. אף רופא לא יסכים לבוא לשכונה הענייה שלנו. אתה לא מבין את זה? גם בית חולים לא יסכים לקבל אותה ללא תשלום. אין לנו כסף. פבלו.
חואנה. אל תמותי, חואנה. אל תזיכי, מאמא. חואנה. הדבר היחיד שיש בידינו לעשות הוא להתפלל ולחכות, ולקוות שהיא תתגבר בעצמה על המחלה. מי זה שם? מקרה חירום, אתה מוכן לבוא איתי בבקשה? אני מצטער, המרפאה סגורה עכשיו. אבל הילדה חולה מאוד, יש לה חום גבוה והיא קודחת ורועדת. והיא נושמת בכבדות ומשתעלת הרבה? כן, היא סובלת נורא, והפנים שלה אדומים. הפנים אדומים? לא טוב, זו כנראה דלקת ריאות. איפה החולה? בשכונת סן איזידורו. אדוני? אני מצטער, יש לי עוד כמה ביקורי בית הלילה. נעשה במקום אחר. אדוני הרופא, בבקשה, פתח לי! פבלו בכל זאת צדק, הוא מכיר את המצב, אבל אני חייב למצוא איזשהו רופא. סליחה, אדוני, אתה מכיר איזה רופא בסביבה? כאן, בבית הזה. לא, לא הרופא הזה. לא? זה מקרה חירום. אפשר להזמין רופא שיבוא מיד? אפשר להביא את החולה הנה? לא, זו ילדה קטנה ויש לה חום גבוה מאוד. טוב, אני אדבר עם הרופא ואראה מה אפשר לעשות. הכתובת? שכונת סן איזידורו. מה? אני אחכה כאן לרופא והוביל אותו לשם. אני מצטערת, אבל הרופא עסוק מאוד. הוא לא יכול לבוא עכשיו. אולי יותר מאוחר? לא, הוא כבר מוזמן להרבה חולים. נעשה במקום אחר. אבל מצבה של חואנה אנוש. אמרי לרופא שיש לה דלקת ריאות. עכשיו את מוכנה לנסות לשאול אותו שוב? אני מקווה שזה יספיק, אין לי יותר כסף. אני אדבר איתו. אמא, תסלח לי, גם היא הייתה תמיד עוזרת לאנשים עניים. אני בטוח שהיא תבין. כן. אדוני, בבקשה, אל תספר להם ששילמתי לך עבור הביקור. טוב. חואנה,
את חייבת להבריך, חואנה. מה מצבה? צריך לקוות לטוב. מה שלום חואנה? היא תברי, נכון, דוקטור? התרופה שהיא קיבלה משפיעה מהר בדרך כלל. איזו תרופה, אדוני? זו תרופה חדישה ויקרה מאוד, שעוזרת למחלות מסוג כזה. חואנה? נראה לי שהדופק שלה מתחיל לפעום בקצב נורמלי. עשה שהיא תברי. בבקשה, דוקטור, אני מתחנן לפניך. אני מעוניין בזה לא פחות ממך, אדוני. מה קרה? חואנה! חואנה! מה איתה? פבלו, תן לי בבקשה קצת מים. תן לה בבקשה קצת מים. כן. המחלה חלפה, היא הבריאה. לפחות המשבר חלף. חואנה. היה לה מזל, קראתם לי ממש ברגע האחרון. קופיפו! מרקו! בואי איתי, אני אתן לך תרופות. סלח לי, אתה לא מבקש כסף? זה בסדר. אתה מוכן לנהוג בעגלה שלי? בוודאי! דיו! מרקו, חואנה שלנו היא הבריאה. אני כל כך שמח. כן, היא ילדה טובה, חואנה שלנו. אלוהים שמע לתפילותינו וריחם עליה. חואנה. תודה לך על הכל, סבא חוכה. אתה עוזב אותנו? אני נוסע לתוקומן. תוקומן? כן, אמא שלי נמצאת שם. מרקו, שמור על עצמך. כשפבלו יחזור, תמסור לו דרישת שלום. להתראות! מרקו! שלום, פבלו. הנה התרופות, איפה מרקו? הוא נסע לתוקומן. תוקומן? באמת? הוא לא סיפר לך? אל תשכח לתת לחואנה את התרופות! פבלו! אני אשלם אחר כך! פבלו!
איזה מזל, קופיפו. הנה רכבת מסע לתוקומן. הבעיה היא איך נתגנף לתוכה. פבלו. מרקו. פבלו. מישהו מתקרב, התחבא. תודה, מרקו. חואנה, תברי בקרוב. היא מרגישה יותר טוב. אין לי כסף להחזיר לך. אני יכול רק להודות לך. זה בסדר. העיקר שאצליח להגיע לתוקומן. אני בטוח שתגיע. אני אחכה איתך בפנים. לא הצלחתי להזיז את הדלת. אז אני רואה שהגעתי ברגע הנכון. כן, דאגתי שהרכבת תיסע בלעדיי. לא, אבל קודם תאכל משהו. פבלו, אני לא רעב. תן את זה לחואנה. אל תדבר שטויות, אתה חייב לאכול. זה ייקח יום שלם עד שתגיע לתוקומן. צדה לדרך. תודה. אתה ילד מצחיק, מרקו. קודם אתה מחפש את אמא שלך בחצי העולם, ואחר כך אתה נותן למישהו אחר את כל הכסף שנועד לכרטיס נסיעה אליה. אבא שלי עובד במרפאה שכל אחד יכול לקבל שם טיפול גם אם הוא עני ואין לו בכלל כסף. מה? יש בכלל דבר כזה? כן, בעיר שלי, גנוע. אבא שלך בוודאי אדם נחמד. נכון, וגם אמא שלי. וגם אתה! ששש!